אני מאושרת להיות תושבת דרום תל אביב יותר מ-50 שנה. גידלתי את שני ילדיי בשכונה ואני גרה עם בעלי בדמי מפתח, ועד היום הדירה לא שלי. כל דייר שחי בדירת דמי מפתח חי כל חייו בפחד מפינוי. גדלתי בשכונת אבו כביר, שם יש היום אנשים שמנסים להוציא אותם מהבית שבו הם חיים כבר 50 שנה. הם בסכנת גירוש, הם יישארו ללא קורת גג. לכן אני יכולה להבין את מצוקת הגירוש של מבקשי המקלט. שכונות דרום תל אביב לא היו מסודרות ומאורגנות. איכות החיים לא טובה. אין גינות לילדים, אין ירק, אין מתנסים, אין טיפות חלב, אין בית מרקחת של קופת חולים, אין בנק או דואר, וכל זה לפני שהגיעו הפליטים. כיום ילדינו שנולדו בדרום תל אביב נאלצים לעזוב את העיר כי יוקר המחיה הורג אותנו. קשיי החיים שלנו לא התחילו עם הגעת מבקשי המקלט. להורים שלנו לא היה בית, לנו אין בית, לילדים שלנו אין, וכנראה גם לנכדים שלנו לא יהיה בית. במקום שראש העיר וראש הממשלה ידאגו לתושבי דרום העיר, הם מקימים פה מגדלים חדשים עם דירות חדשות במיליוני שקלים, ומי יכול להרשות לעצמו לקנות בית? השבוע התחילה הממשלה לשים מבקשי מקלט בכלא לכל החיים. למה הם צריכים לשבת בכלא? למה צריך לשים בכלא אנשים שברחו ממלחמות? אני מכירה אישית נשים וילדים, פליטים, משפחות שגם הם כמוני חיים בתנאי קיום קשים. בעבר פחדתי ללכת ברחוב, ולא בגלל מבקשי המקלט, אלא כיוון שהיה חושך בשכונה, רק מאנשים ולא טיפלו במה שצריך. גירוש מבקשי המקלט לא יפתור את הבעיות בשכונה. צריך לעזור לכל השכבות באוכלוסייה, בלי הבדלים. המצוקה קיימת אצל כל האנשים. אני קוראת מכאן לממשלת ישראל, אל תבטיחי לנו הבטחות ריקות, אל תשקרי לנו שיהיה כאן גן עדן.